תלמוד עשר ספירות, אנחנו בפרק זין, התחלנו ללמוד באור פנימי עוד ג' את מושג הבקיעה, הגענו לאמצע, אבל בואו נחזור על זה בקצרה. כי למעלה אמר לנו שכל היו ספירות כאשר המסך שבין הצילות לבריאה עמד מסך, כאשר אמרו בתוכו דמות כל האורות והצילות לעשות כנגדן יהיו ספירות לבריאה, הנה אלו לא בקעו אותו מסך ועברו בו, רק עבר בו אור שלהם דרך מסך. אז אגב כך הוא רוצה להסביר לנו בעוד ג' מה זה בקיעה. הוא אומר בקיעה פירושה התגברות האור על הגבול שבמסך. ואינו משגיח אותו אור שבא בבקיע, לא משגיח על כוח העיכוב שבו, והוא פורץ ועובר ומאיר גם מלמטה ממסך. וצריך שתזכור היטב מה שביארנו לעיל בפירוש הקעת אור העליון על המסך. אשר המסך מפסיק לאור העליון המתפשט לעבור גם מלמטה מגבולו. עברנו לעמוד קוף זין. הוא מחזירו למקומו. דיינו אור חזרה נדחה. וכך קורה באופן רגיל. באופן רגיל מגיע האור, המסך דוחה אותו, נותן לו לבוש של אור חוזר, וכך הוא יורד למטה. וכל זה נקרא בדרך של זיווג דרכה. וזה לא בקיע. והנה עם כל זה, פרץ איזה חלק מאור העליון, ולא חזר לאחוריו. אלא שירד למטה ממסך ועיר שם. מדוע? כי המסך לא שולט עליו. כמו שהייתה זכוכית, האור יכול לעבור דרך הזכוכית. הוא בוקע. לא צריך לא את העצירה הזאת. שזה דומה, כמו שבקע ושיבר, ועשה חור בגוף המסך ועבר את דרכו ממנו ולמטה. אומנם אין כאן שום דמיון לבקיעה וחור גשמי מדומה ומוחש חז ושלום, שלא ידמה לנו שיש איזשהו חור בקיר שעבר דרכו, אלא שהוא עניין השגת גבול בלבד. דהיינו שיכול לעבור דרך הגבול, הוא מבחינתו אין לו את הגבול הזה, כמו הדוגמה עם האור והזכוכית. כי מסך הוא מגביל את האור כנודע. הוא קצתו של אור העליון שהמסך לא יגביל ולא יקבר. אבל מה זה קצתו? האם זה אומר יש לי הרבה אור אבל רק קצת יכול לעבור והרבה לא? אז המסך קצתו קצת מבלבל. אלא קצתו רוצה לומר מבחינת אור האמונה. ומדוע נקרא קצתו? היות ועיקר האור של מטרת הבריאה בעל הרצון לקבל, שהוא אור חוכמה ונקרא גם ידיעה ולא אמונה. האמונה היא רק התכללות במדרגה ולא עצם. ואת ההתכללות הזאת שבאה מבינה אנחנו רוצים לקנות כדבר שלם. לכן זה נקרא קצתו, שהמסך לא יגבילו ולא יקבעו. מכונה שחלק הזה בקע למסך. כלומר, לגבול העיכוב שבו ועבר גם ממסך ולמטה. עד לפה הגענו בפעם הקודמת. וחלק זה שהשיג את גבולו של מסך ועבר למטה,
יכולים בשם מלכות זה מלכות שבמדרגה העליון, או בשם נקודה זה מלכות זה עליון. נקרא גם תוהו וניצוץ הבורא, ואומרים לה שורש בכוח, כמו שלמדנו בפרק הקודם. ולפיכך יש לפנינו להבחין בזיווג דעקה הנעל בית הבחנות. איזה זיווג דעקה הנעל? בזיווג שנעשה במעבר בין עולם לעולם. זאת אומרת, עולם הצילות רוצה להעביר את כל המתכונת, את כל החוקים, כדי שיהיה עוד עולם, עולם הבריאה. שצריך להעביר את אותה מתכונת, כמובן, לפי איך שצריכה להיות בריאה. אז על הזיווג הזה מדובר. אז הוא אומר, יש בו בית הבחנות, על המעבר הזה. הבחנה א', הוא אשר המסך יתגבר על האור והחזירו למקומו. שבזה נעשה האור חוזר לבוש על דלת בחינות שבאור העליון, ממטה למעלה. אשר מכוח זה, הנקרא בו הוא, הוא מבחינת הראש דנקבה, ששם מונחים דלת השורשים דגוף בפועל. התרחבה מלכות לעשר ספירות, מינה הובה ממסך ולמטה. באופן, אשר כל עשר ספירות שיעשו ממסך ולמעלה, ממטה למעלה, התנוצצו הרתן גם ממסך ולמטה. והחתימו דוגמתן שמה ממעלה למטה כנן. וזאת הבחנה א' שבזיווג דעקה. אז אם נתמצם זה לדבר פשוט, הזיווג דעקה התפשט גם ממעלה למטה. זה הבחנה א'. ההבחנה ב', שהיא העיקר שאותה אנחנו רוצים ללמוד פה, היא נקראת בקיעה. אז הוא אותו חלק מאור העליון שבקע ושיבר למסך ועבר למטה ממסך בלי עזרת אור חוזר. איך עוברים בלי עזרת מסך? מה, אין חוק? פתאום הצמצום לא עובד, צמצום לא פועל. הרי אור לא נכנס בכלל לעיגולים. למה בעיגולים לא ראינו בקיעה? הוא אומר, חלק זה נקרא נקודת מלכות דה עליון, או מלכות דה מלכות דה עליון, שביטלה הגבול. ולא השגיח הכלל על כוח העיכוב שבמסך, והבן היטב. איך קראנו לה עוד? קראנו לה ניצוץ בורא, תוהו, עתיק. אשר כלפי הנקודה היא נחשב המסך כמו שאינו במציאות כלל. כי על כן די קרב לומר, משברת ובוקעת המסך. ושלא ידמה לנו, חז ושלום, בצורה גשמית. שהוא מטעם המבואר. ועל פי בית הבחנות הללו המבוארים, תבין כל המשך דברי הרב. אם הכל היה מדעי, הכל היה על דרך החוכמה, אז היינו יכולים לעשות את המעבר מלמטה למעלה בצורה מדעית. היינו פועלים ומקבלים. אבל בכל מדרגה שאתה רוצה לעבור, אתה נתקל פתאום בדרך שאתה לא מבין איך לעשות את זה, כי זה בא מעצמו. זה בדרך של אמונה ממעלה למטה. ואז אין לך דרך לפעול את זה. אז מה אתה עושה? צריך להתפלל. לאנשים לא פעם קשה להתפלל להשם. אם הם מתפללים בשביל לקבל לעצמה משהו, זה קל. יש עליון, יש לו כוח, יש לו כסף, יש לו חוכמה שייתן לי. אבל מה אם מדובר על דבר שהוא לא בשליטתי בכלל, ולא משנה כמה אני אעשה, עדיין צריך את רצון העליון. אז צריך תפילה. לאנשים טכניים, מדענים, קשה תפילה. אומר, אני לא מאמין. אני מאמין במה שאני רואה. שאני עושה פעולה א', ב', ג', ד', ומתוך זה יש לי תוצאה. היי, איך אני יכול להבין
שיש תוצאה בלי קשר למה שאני מתפלל. אז אם ככה, אז אני רק אתפלל אם זה הכל בא ממנו. הוא עשה עושה ויעשה לכל המעשים. הוא הבורא, יש לי ניצוץ בורא, ייתן לי הכל. הוא אומר לא. עד שני, אומר לי שאני חייב לעשות, יגיע? וצריך את שני הדברים, בית הבחנות. איך זה משתלב יחד? את זה אנחנו צריכים ללמוד. כי יש ניצוץ בורא וניצוץ נברא. אבל שניהם צריכים להשתלב יחד. אז עד לפה הבנו, למדנו מה זה בקיע. עוד דלת למעלה, אומר לנו, על כן היא משברת ומוקעת המסך עצמו, והיא יורדת ומתלבשת בגר דאריך. אומר בעוד דלת למטה. כלומר, בחגת דאריך, שם גר שלו. איך יכול להיות? חגת דאריך עם גר? משום שריחן פנזה דבריאה, ביחס לעליון, אין לו אלא וק. חגת נהי לבד. הוא עצמו, ודאי שזה גר אצלו, זה חבד אצלו. אבל ביחס לעולם הצילות זה רק חגת. כי מאיפה הוא מקבל את עולם הבריאה? מאבא ואמא. אבא ואמא זה בינה שיצאה מחוץ לראש דרך אנפין לבחינת חגת. ומהחגת הזה הוא מקבל. לכן הגר של התחתון הוא כמו חגת של העליון. מקבל מגוף שלו. ונמצאים חגת דה עליון עם הגר של התחתון. מכאן אנחנו רואים את הכלל הגדול שכל תחתון הוא מחצית מהעליון, כי מחצית זה גוף. ולכן אומר לנו שהתחתון, למשל כאן עולם הבריאה, הוא בא רק מחגת. חגת זה גוף, זה חצי, זה לא דבר שלם, זה חוסר שלמות. לכן התחתון מצד עצמו הוא חסר שלמות כלפי העליון. ואם הוא רוצה לקבל את ההשלמה, הוא צריך לקבל אותה מהעליון. ותבין כאן, אשר אותה נקודה דמלכות האצילות שבקע בעברה ממסך ולמטה, בסוד הבחנה בהנל, שבא בסוד בקיעה, כמו שלמדנו בדיבור הסמוך, הוא סוד אינסוף המכונה לעיל בשם תוהו, שיש בו מבחינת אינסוף כנן. ואין בו שום בחינה, מדלת בחינות, חוכמה בינה, תפארת ומלכות, אלא כתר. אלא דלת בחינות כלולות בו בכוח, ולא בפועל. ואותה נגר דאריך אנפין, הנעל אשר נקודת עליון התלבשה בתוכן, היא נגר אלו, באות מהבחנה א', מהבוהו, הנעל, בדיבור הסמוך, ונקרא בוהו. ויש בו דלת שורשים של דלת בחינות, חוכמה ובינה, תפארת ומלכות בפועל ממש. אז יש בכוח ויש בפועל שורשים. בתוהו הם בכוח ובבוהו הם בפועל. כלומר על ידי התלבשות אור חוזר. שהם בחינת כלים בפועל. כלים דראש בפועל, אבל לא דיגוף. היה אפשר לומר אולי שורשים בפועל, לא כלים בפועל. או כלים דרוש בפועל. וזכור זה אות דלת. כותרת, בזמן שהסתלקות תת ספירות, המלכות, לא, עוד בית למעלה. עוד בית בעמוד קוף קף זין. הכותרת, בתחילה הייתה המלכות גדולה כזעיר אנפין. וכתרגה, דהיינו, שרצתה לשלוט בלבדה. איך יכול להיות? למה שתרצה לשלוט את המלכות בלבדה? כי המלכות היא כמו צד הבריאה. והיא אומרת, אם יש בי כוח מצד עצמי, אז אני גם אשלוט. אז נאמר לה, לך ימעטי את עצמך, שתמעט את עצמה מתת ספירות דאצילות, ותרד לבריאה ושם תשלוט. כי אם המלכות אומרת, גם אני רוצה לשלוט,
יש בי כוח, אני עשיתי אור חוזר. אומר לה, את רוצה שליטה? אין בעיה, תרדי למטה, תשליטי בבריאה, יש עוד עולם. את לא יכולה לשלוט פה כמו הראש. גוף לא יכול להיות כמו הראש. בתי תפירות אלו שנסתלקו ממנה, נתחברו בשושן בזירנפין, ואז ירדה, מי ירדה? רק מי? לא מספיק להגיד מלכות. רק מלכות ממלכות האצילות. רק נקודה ממלכות האצילות. כי הרי תת ראשונות ממלכות. ותת ראשונות ממלכות נצטרפו לזיר אנפין. ונעשתה עתיק בבריאה. דיינו, היא נקודת האמונה הראשונית בבריאה. מסביר. זה הייתה הכותרת. והנה, אומר הרי הקדוש, סוד נקודה זו עניינה היא, כי הלא נודע איך היו בית המאורות באצילותן. בקומתן נבראו שווין זה לזה. מה הכוונה שווין זה לזה? שהם יונקים מאותו כתר, שלכל אחד יש עצמאות הן לתפיסת הבורא והן לתפיסת הנברא, כמו בית קווים מקבילים. וכאשר כתרגה לבנה ונתמעתה, פירוש שמה שהייתה בסוד פרצוף שלם נתמעתה. נתמעתה הכוונה איבדה את שליטתה ואת העצמאות שלה, ועמדה בסוד נקודה קטנה כלולה מיות ספירות. די למצד הקביעות שלה. ואולי אפשר לומר שהייתה ספירה כלולה מיות נקודות. מה שקורה לה נקודה זה בשל היותה מלכות שאינה מהירה. ועוד אפשר לומר שקורה לה נקודה, כי הייתה רק נקודה אחת מתוך המלכות, רק מלכות דמלכות. מתוך שמלכות היא ספירה שלמה. ועכשיו רק נקודה אחת, רק מלכות דמלכות. ועתת נקודות אחרות פרחו ממנה כנודה. ששורשה מתחילה לא עצם, כי עצם נגנז ברדלה, אלא שורשה הכוונה הקביעות שלה באצילות. אינו רק נקודה אחת. ואחר כך, מה זה אחר כך? כשנצרה ממנו, קיבלה את חלק מבחינותיו. דיינו מתפארת ומטה, אליה. או בדלת בחינות אור ישר, מבינה ומטה. יוצא על הראש. שולט הזכר ועל הגוף. התודעה העצמית שולטת כנקבה. כמו בית שליטות. לכן אני רוצה אחר כך בתוספת על ידי זירה מתשע נקודות אחרות, כי לכן נקראת אספקלריה דלת לה מגרמה כלום. לכן חסר זירה מפינו נטלם ונשארה בסוד נקודה קטנה, ואז לא יכולה לעמוד אצלה מרוב קטנותה, ואז ירדה במקום ראש הבריאה. כל כך קשה ללמוד את זה פה בחלק ג', צריכים ללמוד את זה בחלק ו', בחלק ת' ז', בחלק ת' ו', ת' ז'. שם אפשר להבין זה יותר. מה שאפשר נבין פה. אז בואו נראה לאט לאט. אומר לנו באותי, היא קטנה, כי לא נודע איך היו בית מאורות באצילותן. אומר זירנפין, ומלכות. נקראים בית המאורות. זירנפין ומלכות דאצילות. וזה נכון לכל זון שמהם משפיעים לתחתון. להיותם, זירנפין ומלכות משפיעים
בעולמות התחתונים. כי מיגר כתר חוכמה ובינה, אין התחתונים יכולים לקבל. למה? מקבלים רק מגוף דליון. ועל כן זה ירד פילום מלכות בלבדם, שהם נקראים גוף, מהירים לתחתונים. בלבדם אומר ולא גר, להבדיל מגר. ועל שם זה מכונים מאורות, ולא מה? מאורות ולא אורות. למה? כי הם מהווים את מקור האור, וכלפי התחתון זה רק מה שיוצא מהם נקרא מאורות. ובשעה שנאצלו, היו קומתם שווה זה לזה. כלומר, שמלכות קיבלה שפעה מבינה, בינה כמונה תפארת, תפארת דארי חנפין, היא בינה די גוף, ששימשה לכתר, לכתר הכוונה למי שמשפיע את ההערה, גם לזירנפין וגם לנו כבר. וכך הם שווים, לא בגובה הקומה ובסוג האור שהם מקבלים, אלא בזה ששניהם מקבלים מאותו מקור. כמו שני אחים שמקבלים מהאבבים, אומר אנחנו שווים. כתף אל כתף אנחנו אחים. אחד אומר, אבל אני בן, את בת, הוא בן, גם אני בן. בסדר, לכל אחד יש תוואים אחרים. אבל אנחנו, יש לנו אבא וימא, אותו אבא וימא. שניהם מקבלים מתפארת, מבינה, בזה הם שווים. לכן אומר, מלכות קיבלה שפעה מבינה, ולא על ידי זעיר אנפין. כי לכאורה, אם היא עומדת למטה בספירות מזעיר אנפין, הייתה צריכה לקבל מזעיר אנפין. אומר, לא, אבל הם לא עומדים ככה. יש תפארת והם עומדים במקביל. שניהם מקבלים מתפארת. היא לא מקבלת מזעיר אנפין, מקבלת מבינה. פה, בחלק תדבר, באות וב, היבב, אות וב, הוא מסביר שם, שזה נצח הוד, הזעיר אנפין ומלכות. והם מקבלים נצח ועוד מהתפארת. שנצח זה כנגד השמש, ועוד זה כנגד הלבנה. שבאופן זה שניהם שווים, כי כמו הזעיר אנפין נצל מבינה, מקבל שפעה מבינה, כן אנו כבר מקבל את שפעה מבינה. אבל נאצלת ונצרת מהזעיר אנפין. מה שאין כן, כשמלכות אינה ראויה לקבל מבינה, אלא על ידי זעיר אנפין, אז היא נבחנת שהיא למטה מזעיר אנפין, כי המקבל הוא למטה מהמשפיע שלו. כמובן, ותם הדבר יתבהר במקומו. אז פה, זו הבחנה שאומר, כיצד אני רואה אותם כשווים שמקבלים מאותו מקור? בזה הם נקראים אצלי שווים. יש להם עוד הבחנות, כן, אבל עליהם אנחנו כרגע לא מדברים. שאלות חזרה. מה הם בית ההבחנות שעוברות מהעליון לתחתון, או כיצד הן קשורות לפרק הקודם? שבו למדנו על תוהו ובוהו. שאלה שנייה. איזה חלק בעולם הבריאה אינו מלובש ומדוע? שאלה רביעית, הסברת בית האמונות, שאלה שלישית, סליחה, הסברת בית האמונות, על פי בית ההבחנות, היורדות מעולם העליון לעולם התחתון.
שאלה רביעית, מדוע זירנפין ומלכות נקראות בית המאורות, בית הצילותיו, בית הצילותיו? הקף במה הם שווים? והרי מלכות היא ספירה תחתונה לזירנפין. והרי מלכות היא ספירה תחתונה לזירנפין. שאלה הבאה, מה הוא שאמר ללבנה, לכי מעטי את עצמך? שאלה שישית, מי הם בית המאורות בנפש האדם? ולמי מהם אמר לכי מעטי את עצמך, ומה זה אומר לך מבחינת עבודת נפש? עד כאן היום, תודה רבה.